מה שלומכם, חברים יקרים? איך אתם מרגישים? מקווה שכולם בסדר. הרבה זמן לא נפגשנו, יחסית. אצלי זה הרבה זמן, אני כבר עשיתי איזה הפוגה של איזה שלושה שבועות, שבועיים בלי לדוג, וזה כבר בוער לי בעצמות, מה שנקרא. וזהו, אז יצאתי, מה שנקרא. יצאתי לכנרת, נושא של שקיעה אחרי העבודה, מקלחת ויצאתי. מקווה שיהיה מעניין היום ויהיה מוצלח. זה מתחיל להתקרב לתקופה ששנה שעברה בתאריך הזה עבד בסשן שקיעה, עבד. אני אנסה עוד נקודות בחופים אחרים, אולי חזר באמת האקשן, כי אני יודע גם שיחסית, אמנם לא הלכתי לדוג שבועיים שלוש, אבל ממקור מודיעינים שיש לי באזור, מה שנקרא, אז לא היה כזה טירוף בכנרת בשבועיים האחרונים. יש איזה סוג של הפוגה, ואני מקווה שהיום אני אצליח באמת לעשות איזה סשן שקיעה באמת עם איזה בינית אחת ככה רצינית יפה שתיתן לי, תחזיר לי את הדודה, מה שנקרא, את הקריז, תשחרר לי את זה. וזהו חברים, אתם עדיין לא רשומים לערוץ, לפני שאנחנו מתחילים את הסרטון תירשמו כמנוי, תנו לייק, לחיצו על הפעמון, נעשה פתיח, נתחיל את הסרטון. יאללה, בתקווה לאקשן מטורף שיהיה בעזרת השם. מתחילים עם קאסמאסטר, חברים. חברים, שימו לב איך ירד המפלס יפה. שזה לא כזה יפה, כן, אנחנו אוהבים מפלס מלא לכנרת, אבל בשביל הדייג, כשיש מפלס נמוך יש יותר דייג, לפחות לדעתי. לפני המון שנים שהמפלס היה למטה, כל חוף שהייתי יורד, צינברי, שקמי, הייתי מז'רז'ר בלי בעיה והיה אקשן. עכשיו שהמפלס גבוה צריך למצוא את החופים, זה קצת יותר קשה, לא בכל יום ולא בכל נקודה. אבל זה, האתגר הופך את זה לעוד יותר כיף. בינתיים אתם יכולים לראות שירד איזה כמעט 2 מטר מהמפלס, היא עדיין נקראת מלאה יחסית לעונה שעברה בתאריך הזה לדעתי. סוף בינית ראשונה הגיעה, חברים, על ציקדה דווקא, קטנטנה אמנם, אבל בימים האחרונים אלה הגדלים בערך, אין מה לעשות יותר מדי. הנה בבקשה חברים, עכשיו על הג'יג היא הגיעה, מקודם על ציקדה, עכשיו על ג'יג של ג'יג פארה. אתם יכולים לראות 10 גרם, תענוג של דבר, הכל עובד, קצת חלש אבל הכל עובד, תפסה על האסיסט. שחרר אותה, תענוג של דבר, באמת כיף גדול. חברים, על הדמוי, על הדמוי של יזורי, שמתי
תראו למה תמיד שווה לבדוק דברים חדשים. הגיע לבינית קטנה, איזה תענוג. ממש חברים, תראו איך הכל עובד. פשוט כל דבר עבד לנו היום. ג'יג, ציקדה, הקאסמאסטר היו עליו תקיפות. אני מאמין שגם עליו הייתי מוציא. ואני אוהב כל הזמן לשנות, תראו על הדמוי של יזורי. נתן עבודה יפה. באמת, זריקה שנייה עם הדמוי הזה. והגיע לבינית עצבנית קטנה. לשחרר את הזריז. ויש, תעשה לנו נזקים. טוב חברים, אז אחרי שאתמול היה יחסית חלש עם שלוש ביניות ואז עצר בעצם ממש כמעט עד השקיעה היה כלום, מת. בהתחלה התחיל קצת תקיפות, קצת מעניין על הג'יג, על הציקדה, כמעט על כל דבר, על הדמוי עצר, היום הגעתי שוב, סשן שקיעה להמשיך ולבדוק את העניין, לראות אולי היום יהיה יותר טוב, אולי יהיה שוב מעניין. השעה היום 3:15, 3:30 בצהריים, אז הגעתי קצת יותר מוקדם גם, בואו נראה. מה, נראה לי משהו גדול. היא הלכה שמאלה. וואו וואו, איתך יפה אליהו, איתך יפה מאוד, איזה יופי, אחלה של ספתח. גריפר, ראיתי לפי המשיכה שהיא נתנה לך בובו, ידעתי שזה משהו יפה. יופי, לפחות הם כאן. הנה, יש משהו. משהו, אני לא יודע מה זה. מרגיש כבד ולא מתנגד. כמו ארוכת ראש, כאילו. וואלה, איך הרגשתי את ארוכת ראש. למדתי לזהות אותם, אתה לא מאמין. בואי לפה, גברת ארוכה. ארוכה, את ראש לא גדולה. אבל בינית זה בינית. בינית ראשונה להיום. זה תענוגית. מה זה? איך אני אמור להסתדר? אוקיי, הקטן שלך. ביי ביי. מרוב שהיא טסה היא נתקעה באבן, למטה, פלח, עם הראש. איזה משוגעות. תיכנס לסלעים, אה? יש כאלה... תראה, היא באה עצבנית יותר מהשניות, ראית? קרביצית. כן? אבל יותר עצבנית. שי. יש דג. דג על הקאסמאסטר הצהוב הזה, אתה לא מאמין. הנה, בבקשה. התחיל הדייק. תענוגית. ביי ביי. זה גם ארוכת ראש נראה לי. קטנה, כן, לא גדולה. גדולת קסקס דווקא. יפה, הנה השתחרר אותי. למה? אבל זה קוראים לו השוחט השקט. בשקט בשקט הוא תופס את כל הדגים. הנה כזה
יתר כזה? לפעמים אולי איזה נקודות, תנסה לזוז לכאן, לאזור הזה. עצבנית זאת, אליהו. זה כבר לא כל כך קטנה כמו מקודם. או, איזה כיף. משהו רציני יותר, יפה. יפה, יפה. איזה כיף. כן, איזה קטע. איך יפה. פייפיה. וואו, איזה עצבנית היא. מה זה העצבים האלה? ביי ביי. בסדר, לפחות נהיה מעניין קצת. דייג לא חזק כמו בשיא העונה. אבל כשבאים גלים, פתאום מעריכים את זה יותר, כאילו, כל דג שמגיע. איזה קטע זה. פתאום אתה תופס 5 דגים בסשן ואתה מבסוט עד הגג. וכשיש 30, לא מספק אותך, אתה מחפש את הגדולות. כל פעם יש תאווה אחרת. איזה קטע זה. יאללה. או, היית עצבנית? לא, לא גדולה, אבל עצבנית. בוא נראה איזה עקשנות להיכנס לסלע. היא לא קטנה. כן, איך יפה. עוד אחת יפה, יאו. כמו מקודם, רגע. קרוב קרוב הם מגיעות, אתה יודע? היא לא כזאת גדולה. יש לה כוח, כן.